היי כולם, בפרק הזה אנחנו נעסוק בשאלה למה אנחנו בעצם מתמכרים ללופ המחשבתי הזה שתוקף אותנו בתחומים מסוימים ואנחנו מרגישים ממש חסרי אונים מולו. את התשובה השגתי בהשראת הספר כוחו של הרגע הזה. ונתחיל, אז למה בעצם אנחנו מתמכרים לחשיבה? אז בואו נבין קודם כל שהמוח הוא כלי. אוקיי? אנחנו נועדנו להשתמש בו למטרה מסוימת, ואז להניח לו. אוקיי? המטרה של המוח שלנו היא בעצם לעשות יכולות של הערכה, השוואה ושיפוט, וזה מה שהכלי הזה יודע לעשות. אז הנקודה הראשונה היא שאנחנו לא משתמשים בכלי הזה שנקרא המוח, בצורה שהיא נכונה להשתמש בו. אנחנו נותנים לו הרבה יותר מדי משמעות מעבר למה שהוא. אז מבחינה מנטלית, מה שקורה זה שאנחנו בעצם מזדהים עם המחשבות והרגשות שלנו. אנחנו בעצם מקשרים אותם לערך העצמי שלנו, וכל הזמן אנחנו צריכים לשמר את הזהות הזו. נתון מעניין זה ש80-90% מהמחשבות האלו שחוזרות על עצמן באופן הולך וחוזר, זה יכול להישמע, הן מכילות מידה של שיפוט, הערכה, השוואה מסוימת, מחשבות שלא נעימות לנו. זה מה שהמוח האנושי שלנו מכוון לעשות. אנחנו צריכים ויכולים להשתמש בו. הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה של המוח ששולט בנו ולהתקרב לאמת, למה שהנשמה שלנו באמת רוצה, ולגשר על הפער הזה, הוא להכיר בכוח של הרגע הזה. ואם זה נשמע לכם גדול, חכו, אני צוללת ומסבירה ממש מיד. אז האמת היא שאנחנו לא יכולים לחיות שום זמן אחר חוץ מהרגע הזה. אחת היכולות של המוח שלנו היא לגרום למחשבות, לעורר רגשות. ולהן, לשם העניין, אנחנו נקרא גוף הכאב. אני בעצם מתכוונת למה גוף הכאב, כי זה כל אותם פחדים, כל אותם אכזבות, שיפוטים, השוואות לאחרים, שיוצרות ממש כאב פיזי בגוף שלנו, בצורה של רגש שלילי. כשהמוח שלנו מזהה את הרגש הזה, הוא בעצם מזהה סכנה. זה בעצם אותם רגשות לא נעימים שיוצרים אצלנו כאב. וכדי לסכום את זה, אנחנו יכולים לקרוא לזה פחד, אנחנו יכולים לקרוא לזה אכזבה. בואו ניקח את כל הרגשות האלה ונקרא להם גוף הכאב, כמו שמציע הספר. גוף הכאב הזה למעשה נכנס לתמונה כשיש לנו מחשבות. הרי מה שמפעיל את הרגש זה המחשבה. הדרך היחידה שנוכל להיפטר מגוף הכאב הזה היא להפסיק להזין אותו בעוד כאב. ולעצור את הלופ הזה. כלומר, אם אנחנו רוצים להפסיק את הלופ המחשבתי הזה, אנחנו צריכים להבין רגע איך הוא מתקיים. למעשה, כשאני חושבת מחשבה, אני מרגישה רגש. ואז מתוך הרגש הזה אני אומרת, אוקיי, אני מרגישה ככה בגלל המחשבה שאני חושבת. ואז אני מרגישה רגש, יכול להיות שיבוא בצורה יותר חזקה. וככה בעצם המעגל הזה קורה. הדרך היחידה להפסיק את המעגל הזה היא בעצם לעצור את הלופ, לשים לו סטופ. מה זה אומר? אז בואו נצלול קצת יותר פנימה. זה אומר קודם כל להסתכל פנימה, להתחבר למהות שלנו, ולדעת שהטבע שלנו יצר אותנו עם האינטליגנציה הגבוהה שנמצאת בתוכנו. לדעת שלא חסר לנו כלום בכאן והעכשיו כדי לפתור את כל הבעיות. האינטליגנציה הזאת, בואו נקרא לה מתוך השראה, מתוך הרבה ספרים, האני הגבוה הזה. היקום, חלק מהחיבור לאלוהות. זה האני הגבוה הזה. זה החלק בתוכנו שמחובר לאלוהות. אוקיי? שם מתגלה לנו כל האמת. והאמת היא שלווה. האמת היא שלווה אמיתית, עמוקה, גדולה מאיתנו. אנחנו מצליחים לחוות אותה ברגעים, לצערי, מאוד בודדים בחיים שלנו, כמו בזמן, ככה נשים מספרות, בזמן לידה, בזמן התעוררות רוחנית. זה באמת דברים שאנחנו לא מאפשרים לעצמנו, המוח שלנו, יותר נכון, לא מורגל, הוא לא מורגל לחוות אותם. איזה נושא מעניין. אז בואו רגע נדבר על האני הגבוה הזה, על אותה מהות, על אותה אמת גדולה שקורית בתוכנו. אותה שלווה, אוקיי, אנחנו נקרא לה בתחושה, אם בעולם הפיזי אנחנו ניתן לשם של תחושת שלווה, נתפסת בעיני המוח האנושי שלנו כאיום, ואת זה אנחנו צריכים להבין. המוח האנושי, שהוא כלי עם מספר יכולות חשובות,
שמטרתו היחידה היא לשמור עלינו בחיים. אוקיי? המוח שלנו זה הכלי שכל המטרה שלו זה לשמור עלינו בחיים. הוא חלק מאיתנו, הוא לא אנחנו, הוא לא ההוויה, הבן אדם שאנחנו. יש לו את היכולת לפרש מצבים שנתפסים בחמשת החושים שלנו. הוא משווה ויודע לצפות מה מסוכן לו. איך הוא עושה את זה? הוא לוקח את העבר, את הדמויות שהוא ראה בעבר שגרמו לו סכנה, והוא משליך אותם על העתיד. יש עניין חשוב כאן. המוח הזה שמכיל את המחשבות והרגשות שירת אותנו מצוין בימי המערות. ככה שם קרובים לטבע. כשהיינו קרובים לטבע בימי המערות, באמת היינו צריכים את היכולת להשתמש רוב הזמן ביכולת של המוח שלנו להעריך סכנה, להשוות, לעשות דברים כאלה או אחרים שקשורים בהישרדות שלנו. עכשיו, העניין הוא ששם האיומים היו ממשיים לחיים שלנו. שם היינו חלק מהחיות, חלק מאותו מערך היררכי שהיה נתון לסכנה מתמדת. אוקיי? לא היינו מפותחים בתודעה מספיק כמו שאנחנו היום, ואי אפשר להתכחש לזה כי עובדה שברמת הטכנולוגיה וברמת ההתפתחות האישית אנחנו בשנים האחרונות בקביצת מדרגה מטורפת. אז כל עוד היינו שם חלק מהחיות האלה, לא היינו מפותחים מספיק בתודעה. הכלי הזה, המוח, עם השנים עבר לבני אדם בדיוק באותה צורה. אבל הזמנים השתנו. כלומר, הכלי הזה יודע לעשות את אותה פעולה שהוא עשה אז במערות, אבל העניין הוא שהזמנים השתנו. אותו כלי, המטרה שלו היא לחפש ולהיות מודע לכל אויב שיכול לאיים על ההישרדות שלו. אני רגע חוזרת על המשפט הזה, כי כשמבינים אותו, יש איזה תיק כזה שיורד מהכתפיים. אותו מוח, אותו הכלי, המטרה שלו היא לחפש ולהיות מודע לכל אויב שיכול לאיים על ההישרדות שלו, ועל המשכיות של הקיום שלו. אם פעם האיום הזה, סליחה, אני קצת צרודה. אם פעם מה שהיה מאיים על המוח היה נמר, היום מה שמאיים על המוח זה פגיעה בערך העצמי שלנו. אנחנו נכנסים למצב הישרדות של ממש מבחינה גופנית. הדופק לב מואץ, פתאום אנחנו מרגישים לחצים בחזה, כל מיני דוגמאות כאלה שמבחינה פיזית הגוף שלנו ממש נכנס למצב הישרדות. באותו גוף הכאב, כך שהגוף הפיזי מקבל אותות של מצוקה ואין שום מקום לביטוי. אין שום מקום ליצירה, אין שום מקום להתקרבות לשלווה הפנימית הזאת, כי אנחנו עסוקים בלשרוד. ואותה שלווה פנימית היא המהות שלנו. אנחנו נוכל לקבל את השלווה הזאת רק שנאפשר לה מקום. וזו הלמידה שלי בתוך הסיפור הזה. רק שאנחנו נאפשר מקום ונוכל לשלוט בתוכנו במנגנון ההישרדותי הזה שמפעיל אותנו, ונבין שנכון להיום אין בו כל צורך, כי אין לנו את האיום הזה, אז אנחנו נוכל לתת ביטוי אמיתי ושלווה שהיא מבפנים. עכשיו בואו נשים לב רגע לכמה עובדות. אותה חוויית הישרדות בגוף ובמחשבות תמיד תעשה מתוך מחשבה. אותה מחשבה שמפעילה את הרגשות, כלומר את גוף הכאב, יושבת לה בעולם משלה, בעולם הזמן. עולם הזמן הוא לא כמו שאנחנו מכירים, כלומר השעה על השעון, זה נקרא זמן פסיכולוגי. לפי דברי הספר, וזה מושג שלקחתי, וכשאני מיישמת אותו בחיים שלי, הוא פשוט עושה סדר בצורה מדהימה. אנחנו רגע מפרידים את המושג זמן, מזמן השעון, כלומר השעה 2, לזמן פסיכולוגי. המחשבה תמיד תהיה קשורה לציר זמן עבר או עתיד. כשאנחנו בלופ מחשבתי, תשימו לב על מה אנחנו חושבים, או אנחנו מודאגים ממה שיהיה בעתיד, או שאנחנו כואבים את מה שהיה בעבר. שימו לב שכל מחשבה שיצרה את גוף הכאב, איזשהו פחד, איזושהי אדישות, איזושהי תקיפה אפילו, תמיד הייתה קשורה או לעבר שלנו, כלומר מה שהיה בעבר, ומה זה אומר עליי, או לעתיד שלנו, למטרות, לדברים שאנחנו שואפים להשיג, לרצונות שעדיין אין לנו ולא מתקיימים בחיים שלנו. הדרך היחידה לצאת מגוף הכאב הזה, היא להפסיק להזין אותו בעוד כאב, בעוד מחשבה.
ואיך אנחנו יכולים לדעת? אז הנה טיפ ככה ראשון. כשאני מבינה, אני יוצרת ושואלת את עצמי, על מה המחשבה שלי עכשיו? האם היא על משהו שיהיה בעתיד או היה בעבר? אני מבינה שאני זו שמפעילה את גוף הכאב. והכוח שלי הוא להפסיק להזין אותו בעוד כאב. איך אני עושה את זה? אני יוצרת ומיד אנחנו נצלול גם למקומות איך אנחנו עושים את זה. עכשיו, אם סתם נגיד לעצמנו דברים, כלומר, סתם נעצור ונגיד מנטרות חיוביות שאנחנו לא באמת מאמינים בהם, זה לא יחזיק להרבה זמן, ואז נחזור לאותו לופ. להיות נוכחת ברגע הזה, המשמעות של זה קודם כל להרגיש בחושים שלנו את החלל, להתרכז בפעולות שקורות עכשיו, ברגע הזה. דבר נוסף שזה אומר, זה כשעולה לי מחשבה, אני מבינה שמתעורר רגש, כלומר, התעורר גוף הכאב. כשכבר מתעורר גוף הכאב, אוקיי, אנחנו לא נלחם בו. ההפך, אנחנו נשתהה שם, אנחנו נשהה שם, אנחנו נרגיש, אנחנו נבכה, אנחנו נכעס, אנחנו נתאכזב עד הסוף. אבל בסוף, בואו נפתח לו את הדלת החוצה. בואו נבקש ממנו לעזוב. הדבר השלישי שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים להסתכל על סיטואציות כצופה מהצד. כלומר, איך אני אדע לזהות, איך אני אדע לעצור את הלופ? אני אעצור רגע, ואני אנסה לדמיין את זה כמו איזה צופה מהצד שמסתכל עליי, ואני שואלת מה אני מרגישה עכשיו? על מה חשבתי עכשיו? מה אני מאמינה על עצמי? אני מוצאת את הרגע הזה בהרבה רגעים בחיי. את השנייה הזאת של להתרכז בכאן ועכשיו, זה תרגול שהוא יומיומי, ואני יכולה להגיד לכם שמאז שגיליתי את זה, אני מבינה עד כמה זה תרגול, וזה יכולת שהיא נרכשת. הרבה גם עושים את זה דרך מדיטציות, יש כל כך הרבה דרכים לעצור ולהתרכז ברגע הזה. ואני אשתף שאני מוצאת את הרגע הזה הרבה יותר לאחרונה בחיי, והעיקרי שביניהם הוא הזמן שבו אני רוקדת. אוקיי? חוויית הריקוד של עצמה, כשאני רוקדת אני נוכחת. אני מקשיבה לנשימות שלי. אני עסוקה בגוף הפיזי שלי. אין לי את היכולת, זה לא שיכולת, אין לי את הצורך, את הפנאי הזה לחשוב. יש כמו איזה אפס מחשבות שמובילות לשלווה מטורפת, שאני מתרגשת אפילו מלדבר על זה. אני עסוקה בגוף שלי, אני עסוקה בביטוי שלי, ושם המוח פשוט מפסיק את כל הפעילות המחשבתית שלו. ושם אני מוצאת הכי הרבה שלווה שהיא עמוקה. מתוך המוזיקה הרועשת, במועדון ריקודים, מצאתי את עצמי מביטה על הריקוד ופשוט נוכחת ברגע. ואתם יודעים מה העניין? שפתאום גיליתי כמה אנשים רוצים בקרבתי, מתוך אותה רוני שחיה את השלווה שלה. עוד לפני שהייתי ערה לכל המידע הזה שהצגתי בפרק הזה בפניכם, הגוף שלי ידע שזו האמת. וככה אני יודעת שזה נכון. כלומר, התהליך הזה של הריקוד והנוכחות ברגע הגיע הרבה לפני הספר הזה שאני מדברת עליו, וככה הבנתי את זה גם ברמה המחשבתית. ואני יכולה להגיד שריקוד עבורי הוא היכולת לתרגל, לעצור ופשוט להיות נוכח ברגע, רק להקשיב למוזיקה, רק לתת לגוף לזוז, רק לבטא את הגוף בלי מילים, בלי מחשבות, בלי מה שצריך, ולהיות פוליטיקלי קורקט. עברתי כאב גדילה בהתחלה, אני חייבת לשתף אתכם קצת גם על התהליך הזה של להיות מודע לרגע, כי זה נשמע כל כך קוסמי וכל כך רוחני, אבל מה זה אומר בעצם? אז אני עברתי כאב גדילה בהתחלה, הייתי חייבת לעבור דרך תחושת הבושה הזאת, ההשוואה הזאת, הלא מספיק, הערך העצמי כדי להגיע לשם. כשאני התחלתי לרקוד, אני ממש זוכרת את הסיטואציות שהייתי נבוכה. אני אשתף שהתחלתי לרקוד בריקוד זוגי, בגיל שהוא לרקדנית מאוחר יחסית, וכשהתחלתי לרקוד, לא רק שהייתי צריכה להתמודד פעם ראשונה בריקוד אל מול עצמי, הייתי צריכה להתמודד גם עם עוד בן אדם, בזמנו זה באמת היה הכאב שלי של מה יגידו עליי ומה יסתכלו עליי, והייתי צריכה לעבור דרך הבושה הזאת, דרך ההשוואה לאחרות, לרקדניות אחרות, לראות אותם על הרחבה. הייתי צריכה לעבור דרך הכאב הזה ולהסכים להרגיש אותו, כדי שאני אוכל להיות הרקדנית שאני היום.
ואני משתפת את המידע הזה, כי שמתי את זה על החיים שלי. אוקיי? גם בתחום של הריקוד וגם בעוד תחומים, אבל אני יכולה לספר שזה היה השער הראשון עבורי, להרגיש ולחוות את השלווה העמוקה הזאת. לא היה צורך במילים, רק בהקשבה לגוף. והרבה מאוד שנים ניסיתי כאילו להתחמק מזה, שאולי זה כבר לא שלי בעולם הזה, ואני לא ארקוד כבר, ואני לא מעריכה את עצמי, ואני כל פעם חושבת על אחרים, ואני אשתתק, ומה אם כל המחשבות האלה, הייתי יכולה להמשיך לחשוב אותם, וזה כאילו על פניו הגיוני, מה שאני אומרת, אבל עובדה שזה עבד, ותרגלתי את זה, ואני מתרגלת את זה כל הזמן. ותראו איזה פלא קרה לי. מילדה שלא מסוגלת לבטא את עצמה במילים, אוקיי? זה קצת קיצוני להגיד, אבל כן, היה לי מאוד קשה לבטא את עצמי במילים, וכשהתחברתי לרגע הזה, הייתי חייבת להכניס חמלה. הייתי חייבת לעבור דרך הכאב, להגיד לעצמי משפטים של חמלה, של אוקיי, אז את לא עושה, המטרה שלך היא, אחד הדברים שהייתי אומרת לעצמי זה, המטרה שלך היא בכלל לא להיות רקדנית על במות וכאלה, זה לרקוד בשביל להשתחרר ולהכניס את עצמי ולדבר אל עצמי במקום של חמלה. וחמלה היא לא מין לוי דווי כזה שאני רק משפטים חיוביים ואני לא מאמינה להם, היא באמת מסמלת איזשהו שילוב עבורי של קבלה של מה שאני ברגע הזה. אז עכשיו אני לא יודעת לרקוד טוב, זה בסדר, זה בסדר, אז אני אעשה את זה קליל ואני אעשה את זה כיף, ואני אמצא את הדרכים ואני אפתור את זה, לסמוך על עצמי שאני אפתור על זה. להשתחרר מהדיאלוג הפנימי הזה, הבלתי רצוני הזה, למטרה של שלווה שתוביל ליצירה. דרך הריקוד אני התחברתי לגוף שלי, הצלחתי לבטא אותי, והבנתי עד כמה אנחנו קשורים, כמה בעצם החלק המנטלי שלנו, והרגשי שלנו, והמחשבתי שלנו, והתודעתי שלנו, והפיזי שלנו, כמה הם קשורים אחד לשני, כמה לא הגיוני שבן אדם כאילו רק רוצה לבוא ללמוד לרקוד, נגיד. אוקיי, אתם יודעים מה, אני רגע עוצרת את זה ואני אומרת משהו עליי. אני הבנתי מההתחלה שכדי שאני אתחיל לרקוד, מתוך החוסר הערכה עצמית, והייתי כאילו גם יותר מלאה, ולא אהבתי את איך שאני נראית מהמקום הזה, למקום שבו אני רוקדת בביטחון ובשחרור, ואני מגשימה את החלום הזה, הבנתי שהפער הזה חייב להכליל גם את המנטלי, כי הרי המוח הוא זה שנותן את הפקודות לגוף. אז גם אם אני אלך לשיעורים, וגם אם אני אפתח יוטיוב, ואני אלמד, ואני לא יודעת מה ואני ארקוד בגוף הפיזי שלי, אם אני לא מאמינה שאני יכולה לעשות את זה, אני אחבל לעצמי. ככה זה עובד, זו עובדה שלא עשיתי את זה עד היום. ובגלל שהסכמתי לנכוח ברגע הזה, התחלתי להשתפר פלאים. אז בואו ניקח את זה רגע לרחבת הריקודים. נגיד שאני עכשיו בחתונה, אוקיי? ואת זה אני פוגשת הרבה מבנות שליוויתי, וזו דוגמה שאני ככה מאוד מתחברת אליה, כי אני בעצמי הייתי שם, ופגשתי את זה גם אצל הרבה מלוות שלי. נגיד שאנחנו עכשיו בחתונה, אוקיי? קמתי לרקוד ממש בעל כורחי. אתם מכירים את זה שמישהו עושה לכם סימן, יאללה בואו, לא נעים, בואו נשמח וכזה, ואתם ממש לא בחשק. ועכשיו יש מוזיקה ברקע, והגעתי לרחבת הריקודים, והגוף הפיזי שלי קפוא. קופאת, לא מצליחה לזוז. הלב, אני מתחילה להרגיש את הלב, אני מתחילה להרגיש דופק חזק. המחשבה היא לעזל מה אני עושה עכשיו. הם מסתכלים לי על הידיים, מה אני עושה עם הידיים? מה אני עושה עם הרגליים? אני בטוחה שאתם מכירים את זה שהלופ המחשבתי הזה מייצר ממש לחץ בגוף, ואו שקופאים, או שרוקדים נבוכים, או שמחייכים, או שמתים לעוף משם. אני רוצה רגע שניקח את הדוגמה הזאת ונבין. המחשבה כאן, המחשבה של מה אומרים עליי, המחשבה של איך אני נראית, המחשבה של איזה פדיחות, מה לעשות עם הידיים, המחשבות האלה, הם יצרו את הכאב הפיזי, הם יצרו את גוף הכאב. אז אם אני אעמוד על הרחבה ואני אזייף, ואני אחייך ואני אזוז סתם מצד לצד וירצה שזה ייגמר מאוד, לא עשיתי בזה כלום. שרדתי את השיר הזה, אבל החוויה שלי היא קשה אל מול עצמי. זה היה חוויה קשה מנסוע, א' כל כי לא הייתי נאמנה לעצמי, לא רציתי להיות שם. וב' אני לא נהניתי. וזה מסר לבנות שככה מרגישות שהן באמת חולמות לרקוד, וזה איזשהו רצון נשמתי שלהן, והן לא עושות את זה. תכבדי את זה שאת לא מוכנה. תכבדי את ההתקשרות שלך עד הסוף. כי כשאת תכבדי את עצמך ברגעים האלה,
ביום שתחליטי לנסות לרקוד, אז לא משנה מה, להירשם לחוג, לרקוד מול עצמך, גם אז את תכבדי את זה. אז חלק מהלקבל את הרגע הזה, זה לקבל גם את מה שבתוכנו, שהיינו אפילו רוצים שיקרה. אבל כשאנחנו מפסיקים את ציר הזמן הזה של עבר עתיד, כלומר, לא רקדתי שנים, או הסתכלו עליי פעם כשהייתי בת 7 וצחקו עליי, והטראומות האלה, אני חלילה לא מזלזול, אבל או מה יהיה אם יסתכלו עליי ויגידו שאני רוקדת מכוער ושאני עושה פדיחות. כשאנחנו יוצאים מציר הזמן הזה, זה אומר לקבל את הרגע הזה, מה אני צריכה עכשיו? אני צריכה עכשיו לצאת מהרחבה, אני מחייכת בנימוס ויוצאת מהרחבה, כי זה מה שאני זקוקה לו עכשיו. כי בפעם הבאה שאני אגיד לגוף שלי, וואלה, בא לך ללכת לנסות רגע לרקוד, סתם בשביל הצחוקים, סתם בשביל להשתחרר, הוא יזרום איתך הרבה יותר. והלופ המחשבתי הזה יהיה הרבה פחות חזק. אוקיי? ושוב, זה תהליך, זה דרך. זה לא שזה נפסק ביום אחד ויש איזו תרופת קסם. זה אימון. הדרך היעילה ביותר שאני מצאתי, היא לשאול הדרך היעילה ביותר שאני בעצם מצאתי לנכון לעשות את זה בעולם הפיזי, רגע פרקטי, זה לעצור, לנשום 3 נשימות, ולראות איך אני מרגישה. לנסות לתת שם לרגש שלי. כשאני עושה את זה, אני כל הזמן בתודעה של מישהו שצופה עליי. אני משגיחה שאין שם שיפוטיות. כי תבינו, הרגש הוא המצפן שלנו. ברגע שנכבד את הרגש ואת האינטליגנציה של הגוף שלנו, שאנחנו אפילו לא מודעים לעשירית ממנה, אבל ברגע שאנחנו נכבד את זה, הגוף שלנו עצמו ידריך אותנו הרבה יותר טוב ממה שהמוח האנושי המצומצם שלנו, המצומצם ביכולות שלו, ידע לעשות. עוד פעם, הרגש הוא המצפן שלנו. ברגע שנכבד את האינטליגנציה של הגוף שלנו, הוא ידריך אותנו הרבה יותר טוב ממה שהמוח האנושי המצומצם שלנו יכול לעשות ויודע לעשות. כי הוא נועד למטרה אחת. ואנחנו אוהבים את המטרה הזאת, אנחנו אוהבים שהוא שומר עלינו בחיים. הגוף שלך הפיזי, דרכו את יכולה להגיע לשלווה פנימית, דרך הרגש הזה. כשאנחנו רוצים לעצור את הלופ המחשבתי הזה שאנחנו מדברים עליו, מה אנחנו בעצם רוצים? אם ניקח את זה לכיוון הכן, אנחנו בעצם רוצים להרגיש שלווה. והדרך להגיע לשלווה הזאת היא דרך הגוף הפיזי, כי בו אנחנו רוצים לחוות את השלווה. כדי להגיע לרגש הזה, בתוך הגוף הפיזי, אנחנו נשתמש בו כמצפן שלנו. נקודה שמאוד חשוב לי לציין, שלא ישתמע שהדרך הזאת קורית ברגע. כי לא ככה דבר. האמת היא שעבורי זה היה תהליך, וזה עדיין תהליך להבין. ואני כאן אולי קצת לקצר לך את הדרך, או לך את הדרך. אז מה קורה בעצם כשאני לא נוכחת ברגע? כשאני לא נוכחת ברגע, אני מזדהה עם המחשבות שעוברות לי בראש, אוקיי? שמבוססות על ציר הזמן הפסיכולוגי שדיברנו עליו, עבר עתיד, שאומרות לי בראש במין איזו ידיעה מוחלטת, אמונה שמגבילה. אצלי, כשגיליתי את האמונה הזאת, היה ישב על אמונה של, את לא מספיק, לא מספיק טובה, לא מספיק ממשהו. ומה שקורה בפועל זה שאני מחברת את אותה אמונה, לזהות שלי, למהות האמיתית החזקה שלי, וזה מה שעוצר אותי. אני נותנת לחוויית החיים הזאת ולמצב הנוכחי שלי ברגע הזה, להיות הערך העצמי שלי, להיות הזהות שלי, על סמך המצב שאני נמצאת בו בחיים, הסביבה שלי, המצב שלי, אני נותנת את המשמעות של מי אני, על סמך המחשבות שמתקיימות לי עכשיו בראש. וההבנה שהמחשבות והרגשות שלי הם לא מי שאני, היא הכרחית לתהליך הזה. ההבנה הזאת שהרגשות שלי הם דבר אבולוציוני שחולף, אוקיי? כמו גל, והמחשבות שלי של מה אני חושבת, זה לא באמת מי שאני, אלא אני הוויה הרבה יותר גדולה וחזקה מהחלק הזה במוח האנושי שלי, שדרך אגב רובו בכלל לא מודע, שזה נושא למשהו אחר בכלל, אבל זה פשוט הזוי שאנחנו נותנים את כל המשמעות למה אנחנו חושבים שאנחנו, או מה שאנחנו מרגישים. וההבנה הזאת היא הכרחית לתהליך, כי כשאני מבינה את זה, תמיד ברור לי שאני חלק מתוך מערך ענק ומטורף.
אוקיי. אני חושבת שיש איזשהו ציר רגשות שאני כל הזמן רוצה להרגיש שנעים בין שלילי לחיובי. וככל שהעמקתי במסע הלימוד שלי וההתפתחות שלי, הבנתי שזה בכלל לא ככה. יש אמת בתוכנו. המהות שלנו היא שלווה עמוקה. האמת שלנו, מי שאנחנו באמת, זה תחושה של שלווה עמוקה. וחלק מאיתנו זה רגשות שליליים, שאנחנו קוראים לו גוף הכאב. כשהוא מופיע זה אומר שאני עכשיו בזמן הפסיכולוגי שלי. זה מה שזה אומר. שאני משתמשת במוח שלי כדי ליצור את הזהות שלי, במחשבות שלי שיוצרים רגשות. אז אני עושה רגע סדר. יש האמת שלנו, הדבר האמיתי, זה השלווה העמוקה הזאת. והקליפות האלה אפשר לדמיין את זה ממש כמו בצל. הרגשות השליליים, גוף הכאב, זה דברים שאנחנו נושאים איתנו, לפעמים מהילדות, לפעמים משלבים מאוחרים יותר. זה גוף הכאב. בואו נעשה רגע את ההפרדה. בואו נפריד בין גוף הכאב, בואו נפריד את גוף הכאב מהשלווה, מהאמת שלנו. החשיבה הזאת שחוזרת על עצמה יכולה להיות הרסנית. אם היא גורמת לגוף הכאב להופיע, אם היא שופטת, אם היא מבזה, אם היא מקטינה את האחר, אם היא תוקפת במילים אם היא תוקפת במילים שאת לא היית מסכימה, שידברו לילדה הקטנה שלך ככה, או לילד הקטן שלך ככה, אז בהכרח היא הרסנית. וזה המדד. איך אני יודעת שאני הרסנית? כשאני מבינה שלא הייתי מדברת ככה לחברה הכי טובה לבת שלי. מה טוב יוצא מזה? מהניסיון שלי זה מביא רק מחלות. זה מביא רק תחושת חוסר סיפוק. זה מביא אכזבה. זה מביא עוד שלל פחדים שמאיימים על הזהות שלנו והסיפור שבנינו לעצמנו בראש. וכשאני אומרת סיפור, אני לא מתכוונת לזה בלעג. אני באמת מאמינה שכל מה שאנחנו תופסים זה הסיפור שלנו. אני לא בז על המחשבות שלנו. הכוונה בסיפור היא הפרשנות שאנחנו נותנים לסיטואציה או לחוויה שקורית. הסיפור שלנו הוא לרוב, של רוב האנושות לפחות, נסחב עלינו מילדות ומגדיר את מה שאנחנו יכולים או לא יכולים לעשות. ואני רוצה רגע לשאול שאלה שאני שואלת את עצמי. האומנם? כשאני משתמשת במילה סיפור, זה מזכיר לי שכל מה שאני חווה במציאות זה הפרשנות שלי. ואני יכולה להמחיש את זה רגע באמצעות דוגמה מדהימה שטוני רובינס נותן, שהוא השראה בפני עצמה. שתי חברות יוצאות למסיבה. אחת לוקחת ימינה והשנייה לוקחת שמאלה. בסוף המסיבה הן נפגשות. וזו שלקחה ימינה אמרה לה, את לא מבינה איזה מסיבה גרועה, אני לא חוזרת לפה בחיים. החברה שלה שלקחה שמאלה, אומרת לה, את לא מבינה איזה מסיבה מדהימה זאת הייתה, ראיתי זוג אנשים מתנשקים, כמה אהבה הייתה שם, ואיזה מוזיקה טובה. ושתיהן באותה סיטואציה של המסיבה, נכון? הפרשנות שלהם למציאות שהם היו בה, לאותה מסיבה, היא שונה. על סמך החוויות שלהם, על סמך מה הם ראו, מה הם שמעו, מה האמונות שלהם, וזה דברים ששונים בין אנשים. וההחלטה של איזה סיפור אנחנו נבחר לספר היא שלנו. רק צריך להעלות את הדברים למודעות. צריך לתת לגוף הכאב לעבור דרכנו. תחשבו על עצמכם כמו, אוקיי, מה הכוונה לתת לגוף הכאב לעבור דרכנו? לחוות את הכאבים שלנו. אוקיי? כמו ממש איזשהו מישהו שמשקיף מהצד ולא מגדיר את עצמו בתור המחשבות שלו. אם הן חוזרות וכפייתיות, הרשי לעצמך לערב אחד לנוח, רק לערב אחד. אולי זה אמבטיה נעימה, מוזיקת רקע, נרות, משקה חם או קר שאת אוהבת. תכיני לך דף ועט, בגדים נעימים, איזה פיג'מה כזאת כיפית. תתנתקי מכל האנרגיות שליליות. תבחרי. אולי אפילו תרצי להתחבר לרגע הזה דרך מדיטציה נעימה, שתאפשר לך לעלות לשלווה פנימית וחיבור לרגע הזה. תכבדי את עצמך, תכבד את עצמך ואת הגוף שלך. בזמן הזה תחליטי שאת מתרכזת רק בפעולות שקיימות ברגע הזה. תשמעי את הצליל של המים שזורמים, תרגישי את המגע של המים על האור, שימי לב לריח של הנרות והלהבה שלהן רק לערב אחד. אחר כך תלבשי בגד נעים, תרגישי את המגע של הבגד באור, קחי את המשקה ושבי מול השולחן.
תוכלי להתחיל ולקחת נשימה עמוקה, ולצפות מהצד במה את מרגישה. תני לזה שם, תני לזה להיות שם, פשוט תרגישי בגוף שלך מה קורה לך. תשימי מוזיקה נעימה ומרגיעה. תתחילי לכתוב מה אני מרגישה עכשיו, מה הם המחשבות שעוברות לי עכשיו. ותשימי לב שהכלל היחיד של הערב הזה, שאין שיפוטיות. תני ליד לכתוב, זה נקרא כתיבה אינטואיטיבית. תרכזי את תשומת הלב שלך בגוף, ופשוט תכתבי, זה משחרר, תשחררי על הדף את כל מה שעובר לך בראש. אף אחד לא רואה את זה, בלי לחפש הקשר, בלי לחפש סיבה או תוצאה. אל תחפשי בעיה או פתרון, רק עצם הכתיבה זו ההצלחה שלך, זה הסדר עדיפויות שאת שמה את עצמך כרגע, או את עצמך כרגע. רק לסדר את המחשבות שקיימות ברגע הזה. והאמת היא שנועדנו להרגיש שלווה. שהכלילות והשלווה לעולם לא יכולות להגיע מבחוץ. הן לא תלויות בהחלטה או בנוכחות של אדם אחר. כי זה רגש, ורגש נובע ממחשבה, ומחשבה מתקיימת בתוך המוח שלנו. אז אחרי שכתב, תוכלי לבחור האם תרצי לקרוא ולשמור, או שתרצי לקרוא את זה, או שתרצי להניח לזה, כי שניהם שווים. שניהם זה אותו דבר. את כבר עשית את העבודה, העבודה נעשתה. דיברת ותקשרת עם עצמך. את יכולה, עוד דרך נפלאה שאני אוהבת לעשות, גם עם המלוות שלי, זה להתחיל לעמוד מול המראה. יש נשים שזה קצת יותר מורכב להם, יש נשים שמאוד אוהבות את איך שהן נראות. פשוט לעמוד מול המראה, תלבשי בגדים שאת אוהבת. קצת תסדרי את עצמך לכבודך, ופשוט תסתכלי, תהי. זה לא קל, אוקיי? גם כשיעלו מחשבות ועולות מחשבות, פשוט תכתבי אותן, תצטטי אותן, כמו שהן אל מול הדף. תחזרי להן אחר כך. פשוט תקבלי ותודי על מה שאת רואה, על האיברים שמתפקדים. תשימי מוזיקה ופשוט תתחילי לזוז. מהגוף, לא מהראש, מהגוף. זה מה שיעלה ויעלה, ואת תראי איך את תצליחי להרגיש נוח לרקוד הרבה יותר, גם ליד אחרים, אבל בעיקר אל מול עצמך. וכלל חשוב, אם אני בגוף הכאב, אם אני בזמן הפסיכולוגי, אם אני לא בזרימה, אם אני מתרחקת מהטבע שלי, אני היחידה שיודעת למה אני זקוקה עכשיו. אני לוקחת את האחריות. כן, זה בא עם אחריות. רק תשאלי את עצמך, את השאלות הנכונות ותקשיבי לגוף שלך. אם הרגש עולה, אני יודעת שזה המצפן שלי, טוב או לא טוב, ומקבלת החלטה מה אני זקוקה עכשיו. אז איך לשחרר מחשבות חוזרות ונשנות, לופ מחשבתי, את גוף הכאב? הפתרון הוא מודעות. בזמן שאנחנו מודעים, כשאנחנו צופים בבעיה, זה אומר שאנחנו לא חלק ממנה. אנחנו מסתכלים על הבעיה, וכשאנחנו לא בזהות שלנו הבעיה, כלומר, כשאנחנו לא מגדירים את עצמנו, מה אנחנו יכולים או מה אנחנו לא יכולים, אלא לוקחים אחריות על הרגע הזה, ופותרים מול עצמנו קודם כל, מה האמונות שלנו, מה אנחנו רוצים להאמין, מה הצרכים שלנו. אנחנו לא חלק מהבעיה, אנחנו חלק מהפתרון. וכשאנחנו פשוט חיים ברגע הזה, אנחנו מקבלים את מי שאנחנו. אנחנו מסכימים לראות את החוסר ביטחון. אנחנו מסכימים לראות את המחשבות. כן, זה דורש אומץ. לראות את הכעס, לראות את העיוורון, לראות את העלבון. אנחנו מסכימים. קודם כל, להסכים להריח אותם. אולי אפילו תבחרי להזמין אותם לאיזה כוס קפה. שיבואו וישתו ויגידו מה שיש להם להגיד, כי המטרה של הפחדים האלה והרגשות האלה זה היותנו אנושיים. וזה איזשהו מצפן לאן אנחנו רוצים באמת ללכת. אז בואו ניגש לזה מתוך סקרנות. ואם נבחר להזמין את הרגשות האלה דרך כתיבה, לשבת איתם רגע, להגיד להם מה אתם צריכים ממני, ונוכל, מי יודע, אולי אפילו להיעזר בהם כדי לצמוח ולכבד את המקום שלהם, זה מקרב אותנו הרבה יותר אל עצמנו ואל השלווה האמיתית שבתוכנו. ויכול להיות שאתם שומעים את זה, ואתם מפחדים פחד מוות לפגוש את אותם רגשות, כי אתם נמצאים ממש בתוך הגוף הכאב, בתוך הציר זמן הפסיכולוגי הזה. במקרה כזה, אני תמיד, כשאני בלופ הזה, אני שמה איזושהי מוזיקה נעימה, אני שמה יד על הבטן, אני נושמת עמוק מהאף ומוציאה מהפה. וחובה. ואל תפחדו ממה שיצוץ, כי זה תמיד עולה, וזה תמיד חוזר על עצמו.
ובגלל שאני לא מקשיבה לו ואני עוברת דרכו, אם אני לא מקשיבה לו, יותר נכון להגיד, ואני לא עוברת דרך הפחד ולא עוברת דרך הכאב, הוא יפגוש אותי בעוד המון מקומות בחיים שלי. אז המלחמה שאני בוחרת במקום להיפגש איתו באופן רנדומלי, היא להיפגש איתו במודע. ומה הדבר הכי נורא שיקרה? כי בתכלס, את תבחרי מתי נגמרת הפגישה, ואת תזמיני אותו לצאת. תשמחי על עצמך, תסמוך על עצמך. אני ממש מקווה שהפרק הזה נתן לכם את התשובה שביקשתם, או אפילו איזושהי השראה ככה ללכת ולדבר עם עצמכם ולהקשיב על עצמכם. שיהיה לנו שבוע מבורך ויום נפלא. נשיקות.